מעצמת חיים, שבוע טוב, איזה שבת הייתה לנו. מגיע מחיאות כפיים על השבת הנפלאה הזו. איזה שבת, איזה כיף היה, כמה תוכניות, איזה מרגש. תסכימו איתי שאי אפשר לא להזכיר את מנחם אינדיק ואת חיים ברגמן ואת מוישי גולדשטיין, וכמובן את ההפקה של ישראל ברגמן וכל הצוות שעזר לו וכל אחד ואחד מהארגון. אני לא מזכיר את השמות כי יש פה המון שמות, אז תודה רבה לכולכם. הגיבוש הזה מוסיף, זה נותן הרבה גז ודלק למתנדב לצאת ולהציל חיים, וזה המטרה שלנו. אז שוב תודה רבה זאבי, תודה רבה. תודה רבה לכל חברי הנהלה, במיוחד למנכ"ל החשוב. תודה רבה לכל מי שעזר, ובעיקר למשפחת שטייסל. ויש כאן, אנחנו שמנו שלטים על האולמות להזכיר את המתנדבים החשובים, רב אריה שוורץ, רב בני פרידמן, רב אהרון מילנר. האלמנות היו כאן, מאוד נהנו. אנחנו נמשיך להנציח את המתנדבים, רב מוישה מור, ועד מוישה פלווינסקי, רב יצחק רוט, חיים הכסף. אנחנו נמשיך לזכור את כולם, נמשיך להציל חיים, כולנו ביחד, נעשה ערבי גיבוש, נעשה דברים ביחד, העיקר שנקדש שם שמיים ברבים. ושוב תודה רבה לאשתי שעומדת כל הזמן ועוזרת לי. הנה ישוב עושים הבטח ולא יבחר כי עזים זימר יוסייהו אדוני ויגיד לי ישוע ליהודים היו יסיירו ושמחה וששון וכל ליהודים היו יסיירו ושמחה וששון וכל ליהודים היו יסיירו ושמחה וששון וכל ליהודים היו יסיירו ושמחה וששון וכל. האמת היא שהרבה שנים כבר לא הייתה שבת כזאת, ובמשך השבת כמה פעמים לא יכלתי לעצור כוח, ההתרגשות התגברה עליי כשראיתי מה שקורה פה, איזה מעצמת החיים. ואשתי היקרה הציעה שנשנה את השם למשפחת החיים. נהיינו משפחה, אנחנו משפחה כולנו ביחד. האחווה זה משהו לא פשוט. ידידים זה ראשי תיבות יד יד, כאשר כל אחד נותן יד אחד לשני וביחד הזכויות נאספות, זה מגיע עד הקדוש ברוך הוא שישלח לנו את כל ההשפעות הטובות. וזה ההזדמנות פשוט להגיד תודה להנהלה שעומדת עליי כל הזמן, איש כל אחד בשמו הטוב יבורך, ואומרים לי גדל. הם לא מרפים, מצד אחד הם טובים שאנחנו נכפיל את עצמנו, נשלש את עצמנו, נרבע את עצמנו, ומצד שני נותנים לי את הכוח והעזרה והסיוע. באמת כבוד גדול לי להשתתף במשפחה הזאת ולהיות פה היום. תודה לאלחנן, אין מילים, תודה. אל אחיי ורעיי בני משפחת האצולה הנאספים הם ומשפחתם לשבת הוקרה, הערכה והתחזקות, השם עליכם יחיו. בטוח אני ששבת זו תתרום רבות לגיבוש החבורה ותוסיף חוסן לבני החבורה להתחזק בשמירת שבת קדשייני. הרבה מאוד עיניים נשואות אליך כרגע, לא נסתכל על אף אחד כדי שלא יחשבו שאתה, אל תרים אותו, עוד לא, תרבב. לא, של פרויקסים באמצע. טוב, לא, סתם, תרבב. אוקיי, תרים את הפאה. אחד, תוציא אחד. ויש לנו זוכה. אתה רוצה להגיד את שמו? סולימני.